כשהאויב רוצה להשמיד אותך, אז אתה מרגיש שאתה ממש משיב חזרה בהבאה של חיים, בהמשכה, בהתקיימות. בחלוני אני רואה רחוב כמו נהר גואה, ואנשים לעבודת יומם הולכים, ותינוקות של בית רבם עם הילקוט שעל גבם, ובידיהם כמה אלפי ההדס פורחים. פתאום זה בא ומתבהר, ולעצמי אני אומר, לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא מנצחים אותי כל כך מהר. אבא שלנו החייל הגיבור וכל הצבא ששומר עלינו. משפחה. סוכריה! סבא זה צחוקים. הצלחנו לראות גם אחרים ולהיות בשבילם. השם שהוא שומר עליי. אחדות. לדבר עם אבא. הילדים המתוקים האלה. ההתעניינות, היחס, הרגישות של אנשים בסנסנה. לבחור להתמקד בטוב. תהילים. מתאושש בגבורה אחרי שנפצע בלב עזה. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על. לכל אחד תמיד מסתתר חייל מוכן להציל את העולם. יש את הנהג אוטובוס של דן, זה שתמיד עומד בזמן. הוא עכשיו מפקד סוללת תותחנים בדרום ליד נרעם. יש סטודנט בטכניון באמצע תואר ראשון, הוא סרן במיל בעוצבת הגליל כבר חודש בגבול הצפון. יש פה דוגמנית פרמדיקית, יש פה חשמלאי שהוא מגיסט, יש את יוני נגן סקסופון מחונן שהוא קודם כל מטקליסט. יש לכולם ארוני סטאר או ארגז גדול מאובזר, יש פה סט של מדים וגלימת מילואים מוכנות תמיד לאתגר. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על. בכל אחד תמיד מסתתר חייל מוכן להציל את העולם. וזה לא משנה אם באמצע חיים או באמצע משחק כדורגל, כולם יעזבו את הכל בשנייה אם יקרא להם הדגל. פה זה לא יקום מקביל, לא מציאות של מרוול, זה הסיפור שלנו, עם ישראל, זה הסיפור שלנו. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על. לכל אחד תמיד מסתתר חייל מוכן להציל את העולם.